התשובה תוסה נייר צעות על מה נכון לא נכון זה קצת כבד עליי חתכתי לישון מפה לשם משם לפה אני מחפש היגיון משחק השקט מטיילים בדמיון מלכת הדרמה שלום עוד הצגה להיום פתחת לך קאמרי אצלי בסלון ואת עושה לי צרות בסוף יהיו כאן דמעות אז מותק יש לי חדשות תורך משוגע, למי את תורך משוגע? הפכתי את כל הקופסה, מישהו בסוף יפגע ותורך אותי ספונטני, תראי מה את עושה לי אז נקרב במשחקי כוחות, נתפגש רק משמחות אובססיבית מה עושים? אכלת לי את הראש ואני אוכל סרטים איתך זה תמיד כמו רכבת הרים עליות ירידות זה בא לי בבום לפנים